יגאל רונאי, שותף מייסד בפרופטק TLV. צהריים טובים. צהריים טובים. בעולם שבו כולם מדברים על זה שישראל מצד אחד היא אומת הסטארט-אפ, ומצד שני כל כך לא מתקדמת מבחינת יכולות קבלניות וביצועיות, אתה החלטת לעשות שינוי. כן, אני החלטתי להיכנס לעולם הזה של השילוב בין טכנולוגיה לנדלן. במסגרת הזאת אנחנו הקמנו את פרופטק TLV, גוף שהמטרה שלו זה לגייס קרן השקעות ראשונה לתחום הנדלן והטכנולוגיה, כדי לעודד את המיזמים בתחום הזה. אנחנו הקמנו פורום מנהלי חדשנות של כל חברות הנדלן המובילות שמרכזת מנהלי החדשנות, הקמנו אקסלרטור אקדמי במכללה למינהל ועוד ועוד פעילויות כדי לשנות את פני הענף, ובאמת אנחנו רואים בשנים האחרונות התעוררות משמעותית גם של סטארט-אפים וגם הבנה של חברות הבנייה שמשהו הולך להשתנות. תאר לי בעולם דמיוני עוד 20 שנה, מה אני אראה כשאני אכנס לאתר בנייה? תראו, העולם הזה הוא מאוד מאוד רחב. אז אם אנחנו מסתכלים על, כבר יש בתחום אתרי הבנייה פיתוחים כמו מנוף אוטונומי, אז לא נראה את כל המנופאים שיושבים למעלה ומתנדנדים, במקרה הטוב הרבה פעמים, אלא נראה מנוף אוטונומי. זה אימוץ של טכנולוגיה שקיימת בטיסות. המטוסים שלנו היום הם אוטונומיים. אין סיבה שלא יהיה מנוף אוטונומי. נראה הרבה מאוד רובוטיקה. אולי נראה רובוטים שרצים בתוך אתרי הבנייה ועושים חלק מפעילויות שהיום עושים בני אדם. נראה פיתוחים בתחום הבטיחות, נושא מאוד מאוד רגיש וכואב. וכבר היום יש פיתוחים גם בתחום הרחפנים, גם בתחום ניטור אתר הבנייה כדי להקטין את נושא התאונות. לצערנו עדיין יש תאונות וזה לא נכנס מספיק, אבל זה בהחלט ייכנס בהמשך. נראה פיתוחים בתחום הפיקוח. אנחנו רואים היום הרבה מאוד טכנולוגיות רחפנים בתחום הפיקוח על הבנייה. אנחנו נראה אותם מסתובבים מעל אתרי הבנייה. אז זה בתחום אתרי הבנייה. נעבור לתחום המניב, תחום של ניהול הבניינים. כבר היום אנחנו מכירים בניינים חכמים. בניינים חכמים שצורכים אנרגיה מופחתת בגלל שמשתמשים בסנסורים. חוסכים הרבה כסף בתחזוקה, בגלל שאנחנו יודעים כמה אנשים משתמשים ומתי צריך לנקות. מתזמנים ומנטרים פעילויות בתוך הבניין כדי לנצל שטחים יותר טובים. גם עולם הרחפנים, דרך אגב, נכנס לבניינים. יש היום רחפנים שיושבים בתוך בניין על התקרה ויוצאים בלילה לסיור בתוך הבניין. לא תאמיני. מדהים. כמו שיש היום רחפנים, דרך אגב, שיורדים לתעלות ביוב ומצלמים בתוך תעלות הביוב תקלות כדי לדעת לאתר אותם בזמנים מהירים. נהדר, אז לאחל לעצמנו רק להמשיך להתפתח ולהיות יצירתיים. תודה רבה. כן, ולראות עוד הרבה דברים חדשים ומרגשים בתחום הזה. אמן, איזה כיף לך. תודה. תודה.